צוות ד' אחי מציג ג'ינגל עוד מעט 2014. Afraid from the monster under my bed. מאחר הישבץ, בוא נתעבד. איפה הפעולה? היא לא במייל. היא תתקשר, תתרחם מהר. נוגה עושה קולות. מישהו אחר, אני בפאניקה. מסיבה היא שחורה, חתולה שחורה, מיוחמת. אורן, תכתיב משחק. מורה לא רואה מחתרות. בלון גדול, בלון קטן, בלון שחור, בלון לבן. צוות ד' אחי מציג